105. Shalom, ani Beth. Shevet, shevet, shevet. Shvatim, shvatim. O, mate, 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 matot, matot. La'ish hazeh, sadeh, uvayit, v'zeitim. Vayamot ha'ish, vayipelu chol elle, leven ha'ish, b'nahala. Zot, nahala, nahala. Vayipelu chol elle, leven ha'ish. B'nahala. Hasade, v'habayit, v'hazetim, nahalato. Nahalato. Nahala. Ha'aretz v'habatim asher yipulu me'av leven, acharemot ha'av. Nahala. Nahala. Nahalat Shivte Yisrael. Vaya'alu v'nei Yisrael min hamidbar. Vayetze Sihon, melech ha'emori likratam la milchama. Vayach oto Yisrael. Vayetze Og, melech habashan likratam. Hu v'chol amo la milchama. Vayach gam oto Yisrael. Vayiten Moshe livne Gad v'livne Reuven v'lachatzi shevet Menashe. Chatzi shevet? Rimun echad. Chatzi rimun. Chatzi rimun. T'ena achat. Chatzi t'ena. Chatzi t'ena. Le'Yosef shene vanim. V'zar'am shevet Yosef. Ze shevet Menashe. V'ze shevet Ephraim. Ze chatzi shevet ha-Menashe. Chatzi shevet ha-Menashe. Chatzi shevet ha-Menashe. Vayiten Moshe livne Gad, v'livne Reuven, v'lachatzi shevet Menashe ven Yosef. Et Eretz Sihon, melech ha'emori, ve'et Eretz Og, melech ha'bashan. Vayiten Moshe, lemate v'ne Reuven, lemishpachotam. Ma ze lemishpachotam? Mishpacha, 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 mishpacha. Mishpachot, mishpachotam, le mishpachotam, le mishpachotam. Vayiten Moshe le mate v'nei Reuven, le mishpachotam. Zot nahalat b'nei Reuven, le mishpachotam. Ha'aretz hazot nahalat Reuven. Zot nahalat b'nei Reuven. Vayiten Moshe le mate Gad, livne Gad le mishpachotam. Zot nahalat b'nei Gad le mishpachotam. Vayiten Moshe lachatzi shevet Menashe, vayehi lachatzi mate v'nei Menashe
למשפחותם. ולשבט הלוי, לא נתן משה נחלה. יהוה אלוהי ישראל, הוא נחלתם, כאשר דיבר להם. מי נחלת שבט הלוי? יהוה אלוהי ישראל נחלתם. אין להם נחלה בארץ, כי יהוה אלוהיהם נחלתם. ולשבט הלוי לא נתן משה נחלה. יהוה אלוהי ישראל הוא נחלתם, כאשר דיבר להם. ויהושע, זקן, בא בימים, ויאמר יהוה אליו, אתה זקנת, באת בימים. משה נתן לבני ראובן ולבני גד ולבני מנשה את נחלתם בעבר הירדן. ועתה חלק את הארץ הזאת בנחלה. חלק? מה זה חלק? אברהם, חלק את הלחם. לך, לנעמי, לאישה הקטנה, לאיש הקטון. ולי. מה עשה אברהם? מה עשה? חילק. חילק. חילק את הלחם. חילק את הלחם. נתן מן הלחם לכל האנשים. אברהם חילק את הלחם. חילק את הלחם. אברהם, חלק את הזהב. זהב. לך, לנעמי, לאישה הקטנה, לאיש הקטון. ולי. אברהם חילק את הזהב. אברהם חילק את הלחם ואת הזהב לכל ביתו. אברהם חילק את הלחם ואת הזהב לכל ביתו. יהושע חילק את הארץ לשבטי ישראל. יהושע חילק את הארץ לשבטי ישראל. אברהם. ותיתן בית את הלחם ביד אברהם. ותאמר. חלק את הלחם. ויקח. ויחלק את הלחם לכל האנשים. אברהם. ותיתן בית את הזהב ביד אברהם. ותאמר. חלק את הזהב. זהב. ויקח. ויחלק את הזהב לכל האנשים. חילק כפועל דיבר. אי
E katal diber hilek vayiktol vayedaber vayehalek yiktol yedaber yehalek tzivui daber halek Hilek kapoal diber. I e yesh po dagesh. Dagesh. Yesh po dagesh. Hapoalim haele pi'el. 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 I e pi'el. Diber. Poal pi'el. Gam hilek. Poal pi'el. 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 V'ata halek et ha'aretz hazot b'nahala l'tish'at ha'shevatim v'hatzi ha'shevet ha'menashe. בגורל נחלתם, כאשר ציווה יהוה ביד משה. מה זה גורל? זה גורל. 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 גורל יהושע חילק את הארץ בגורל כאשר ציווה יהוה בגורל נחלתם כאשר ציווה יהוה ביד משה לתשעת המטות וחצי המטה כי נתן משה נחלת שני המטות וחצי המטה מעבר לירדן. וללוויים לא נתן נחלה בתוכם. כי היו בני יוסף שני מטות, מנשה ואפרים. כאשר ציווה יהוה את משה, כן עשו בני ישראל. ויהי הגורל למטה בני יהודה, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני יהודה למשפחותם. ויצא הגורל לבני יוסף. זאת נחלת מטה בני אפרים, למשפחותם. ויהי הגורל למטה מנשה, כי הוא בכור יוסף. למטה מנשה, נחלה, גם בעבר הירדן, גם בארץ כנען. כי רבים בני מנשה. ויבוא כל ישראל אל שילו, ויחלק שם יהושע את הארץ לבני ישראל. ויעל גורל מטה בני בנימין למשפחותם, בין בני יהודה ובין בני יוסף. זאת נחלת בני בנימין למשפחותם. ויצא הגורל השני לשמעון, למטה בני שמעון למשפחותם. ויהי נחלתם בתוך נחלת בני יהודה. זאת נחלת מטה בני שמעון למשפחותם. ויעל הגורל השלישי לבני זבולון למשפחותם. זאת נחלת בני זבולון למשפחותם.
ליששכר יצא הגורל הרביעי. לבני ישכר, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני ישכר, למשפחותם. ויצא הגורל החמישי, למטה בני אשר, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני אשר, למשפחותם. לבני נפתלי, יצא הגורל השישי. לבני נפתלי, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני נפתלי, למשפחותם. למטה בני דן, למשפחותם, יצא הגורל השביעי. זאת נחלת מטה בני דן, למשפחותם. ויתנו בני ישראל נחלה ליהושע בן נון, בתוכם. על פי יהוה נתנו לו את העיר אשר שאל. מה זה על פי יהוה? כאשר דיבר יהוה. על פי יהוה. על פי יהוה נתנו לו את העיר אשר שאל. את תמנת סרח. בהר אפרים. מה העיר אשר שאל יהושע? תמנת סרח, שמה. תמנת סרח, שם העיר אשר שאל יהושע, בנחלה. על פי יהוה נתנו לו את העיר אשר שאל. את תמנת סרח, בהר אפרים. ויבנה את העיר, וישב בה. ויתנו בני ישראל נחלה ליהושע בן נון, בתוכם. על פי יהוה נתנו לו את העיר אשר שאל. את תמנת סרח, בהר אפרים. ויבנה את העיר, וישב בה. הדבר נחלה בתהילה הזאת. בסיחון מלך האלוהים, כי לעולם חסדו. ולאוב מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן עצם שלום.